שלום לכולם, אני ראיה כהן, אני שמחה מאוד להיות כאן על ההזדמנות הזאת לשוב ולראיין את מירי שטרן האהובה בשרשרת שנקראת שרשרת טראומה, נכון? לפני כחודשיים התראיינתי בעצמי במסגרת שרשרת נשים, דיברתי על שיטת ההופונופונו. בהכשרה שלי אני מטפלת באיזון גוף נפש, מנחה סדנאות למודעות עצמית ורוחנית. את מירי הכרתי לפני כ-15 שנה כשליוויתי אותה בתקופה שאימא שלה חלתה, ומאז מירי עשתה אצלי נראה לי כל קורס וכל סדנה אפשריים. שתינו ירושלמיות לשעבר, שכבר הספקנו לעבור למרכז והנה שוב התחדש הקשר. מירי שטרן לב היא סופרת, היא מרצה, היא מלווה אנשים בתהליכי שינוי. היא אומרת על עצמה שהיא אישה של אנשים, ואני אוסיף שהיא גם אישה של מילים, ויש לה סיפור אישי שהיא חוותה, עברה, טראומטי, ובעקבות זה היא כתבה ספר, והיא רוצה דרך הספר הזה וגם דרך המפגש הזה להעביר את המסר של הקשבה וריפוי מטראומה למצב של ריפוי בעצם. אז מירי, בבקשה, רשות הדיבור אלייך להציג את עצמך ואת מה שיש לך לומר פה, ואני בטוחה שיהיה מרתק ומעניין. אז בבקשה, תודה על הזכות. אז תודה רבה לך על הזכות ותודה רבה על הפלטפורמה הנפלאה הזאת, על היוזמה הזאת. זה מיזם בעיניי מאוד מאוד חשוב. אז אני מירי שטרן לב, כמו שאמרתי, ירושלמית שהיום מתגוררת בתל אביב כבר מזה 5 שנים. ואכן המסר שלי לעולם בשנים האחרונות, מאז שיצאתי לפרישה מוקדמת מהאוניברסיטה העברית, שם עבדתי 35 שנה, היא ללוות נשים בתהליכי שינוי בחיים שלהם, בעיקר בתהליכי ריפוי. הסיפור האישי שלי הוא סיפור שמעיד שהקשבה, שאחווה נשית, של יד מושטת, הם התחלה של ריפוי. כדי שבן אדם, אישה, יוכלו לטפל ולהתמודד עם הטראומה שהם עברו, החברה צריכה להכיר בכך שהם עברו את הטראומה. אם אין לנו הכרה של החברה בכך שעברנו טראומה, אנחנו לא נוכל להתחיל תהליך ריפוי. ומנקודת המוצא הזאת, אני יצאתי לחקר אישי שלי, בכל מה שקשור לנושא של הקשבה, כתחילתו של תהליך ריפוי. אז הסיפור שלי הוא סיפור של ילדה טובה מירושלים, ילדה שנולדה למשפחה טובה. אני נוהגת לומר שנולדתי פעמיים, פעם אחת ב2 בנובמבר 63, ואחרי שבועיים נולדתי עוד פעם. אם בפעם הראשונה היו לי אמא ואבא, הפעם נולדתי להרבה אמהות והרבה אבות. והסיבה שאני אומרת את זה בצורה כזאת, כי אחרי שבועיים, כשהייתי בת שבועיים, אח של אמי נהרג בשירות סדיר שלו. הוא היה, למעשה הוא כבר היה בחופשת שחרור, וקראו לו חזרה להדריך כיתה של חיילים שהוא היה המ"כ שלהם, ובאימון של שימוש ברימוני יד הוא נהרג שהוא בן 19 וחצי. אני חושבת שבאותו רגע נקבע איזשהו מסלול חיים שעבורי ועבור כל המשפחה, ואני נוהגת לומר שהנרטיב הזה השפיע רבות מאוד על החיים שלי, ולפעמים אני תוהה אם הייתי יכולה לחזור אחורה ולתקן משהו, אז אולי הייתי חוזרת לאותו יום. גם הייתי מחזירה אותו, אם אפשר היה, וגם אולי הייתי משנה את הנרטיב של החיים שלי. ולמה הכוונה שלי? ברגע הזה שבו סבתא שלי מתבשרת על זה שהיא איבדה את בנה הצעיר, אני הופכת להיות זאת שאחראית לשמחת החיים במשפחה. אני אחראית, בלי שיגדירו את זה בתור תפקיד רשמי, לכך שלכולם יהיה טוב, ואני גדלה עם הסיפור הזה. וכשאתה גדל עם הסיפור שבו אתה אחראי שלכולם יהיה טוב, וכשאת ילדה טובה, אז את עושה את התפקיד הזה בנאמנות כל כך גדולה, עד כדי ביטול עצמי כמעט. כשאנחנו מדברים על ריצוי, אני חושבת שהיכולת של בן אדם מרצה לבטל את עצמו, היא
כמעט בלתי ניתנת להסבר אם אתה לא חווה את זה ולא מכיר מה זה. ככה אני גדלה בעצם עד גיל 17 וחצי, ובגיל 17 וחצי אני מכירה מישהו, בחור חייל מאוד נחמד, ואני בטוחה שאני הולכת לקראת האהבה הגדולה של חיי של הקיץ הזה. זה נגמר בצורה פחות טובה ממה שזה מתחיל, כי זה נגמר באונס. בעצם האונס הזה, לימים אני אבין אותו, בעל משמעות מאוד גדולה עבורי במקום של מה הערך ומה אני רוצה להביא לעולם. כשאני מחליטה באותו יום לנסוע עם אותו בחור לתל אביב, אני עושה את זה ממקום של תמימות, של ילדה של יוני 1981, נערה, סוף התיכון. אני באמת מנסה לחוות את החיים, או חושבת שאני עומדת לחוות יום כיפי של קיץ בתל אביב. לצערי, בצהרי היום, ה-17 וחצי שנים של ילדות, של נערות, של תום, של להיפגש עם דברים טובים בחיים, נגמרים באבחה ונחתכים. באותו היום אני גם פוגשת את מה שאני קוראת לו בדיעבד, אחרי כמה שנים, המקום של החברה בתוך המפגש עם טראומה של הפרט. ולמה הכוונה? כשאני מגיעה לחוקרת המשטרה יחד עם אבא שלי בערב של אותו יום, חוקרת המשטרה מבטלת את הסיפור שלי. החוקרת טוענת שבעצם אין מקום שבו אישה נאנסת אם היא לא רוצה שיאנסו אותה. זה המשפט שחוקרת במשטרה אומרת לי, אני ילדה בת 17 וחצי, אני יושבת עם אבא שלי אצלה בחדר, ובאותו רגע אני מבינה שאם אני אצטרך להתמודד, שמי שיתמודד עם הסיפור הזה מעכשיו והלאה זו רק אני. יש בי עוד איזשהו רצון ואמונה שהמשפחה תהיה שם. באותם רגעים, כשאנחנו יוצאים מהמשטרה, אני לא מבינה הרבה מאוד דברים, אני גם לא יודעת הרבה מאוד דברים שאני אפגש איתם רק הרבה שנים אחר כך. וכשאנחנו חוזרים הביתה, למעשה אני מבינה שאימא שלי איננה מסוגלת להכיל את הסיפור הזה, זה שובר אותה מאוד, ואבא שלי מושיט את היד לאימא שלי. אני אפתח כאן סוגריים, אני תמיד מקפידה לומר את זה, כי המערכת היחסים עם ההורים שלי, מערכת יחסים עד יומם האחרון, מערכת יחסים מאוד טובה. אבא שלי הוא היה חבר מאוד טוב שלי, הנושא היחיד שאבא שלי ואני לא מדברים עליו מעולם, למעט אותו היום ביוני 81, זה האונס שלי. ייקח לי הרבה שנים להבין למה, אבל כשאני אבין למה, אני אוכל להסתכל על המקום הזה גם בחמלה. אז כאמור, באותו יום אבא שלי מושיט את היד לאמא שלי, ואני יוצאת לדרך ומבינה שכאן ההתמודדות שלי היא לבד. והדבר הראשון שאני עושה, אני מחזירה לעצמי את השקט, אני עוטפת את עצמי בחזרה על ידי שתיקה, ואני שותקת לתקופה די ארוכה. אני מתגייסת, החופש הגדול נגמר, כל החברות שלי מתגייסות, אני מתגייסת לצבא, ובעצם כשנה אחר כך אני מכירה קצין שמשרת בבסיס לידי, לימים אנחנו נישאים ואנחנו נישואים באושר כבר 42 שנה, ואני אחרי תקופה של כמה חודשים שבהם אני עדיין מתמודדת עם הפצע, הפצעים החיצוניים, האונס היה אונס אלים, הפצעים החיצוניים כבר נרפאו בתקופה של החודש וחצי, חודשיים הראשונים אחרי האונס, אבל הפצע הנפשי נשאר. ואחרי תקופה של כחודשיים שלושה שאנחנו נפגשים, זו הייתה תקופה של מלחמת לבנון, הוא היה קצין בקבע, הוא עולה ללבנון, יורד מלבנון, ובתוך כל המפגשים האלה אני מאוד שומרת על מרחק פיזי. אני מאוד מגנה על הגוף שלי, אני נרתעת ממגע כלשהו, גם אם הוא מגע של חיבוק. ואחרי תקופה של כחודשיים וחצי שלושה, אני מחליטה לספר לו את הסיפור של האונס, ובעצם אומרת מה שיהיה יהיה. אם הוא יחליט להישאר איתי, אז אולי יקרה כאן משהו טוב. ואם לא, אז לא. ורון, זה שמו, מושיט לי יד, ובעצם בפעם הראשונה מאז האונס, מביט לי בעיניים ואומר, אני מאמין לך ואני איתך. אני איתך ואני כאן למענך.
וזה מכאן ואילך החיים יפגישו אותי באופנים כאלה ואחרים עם נקודות והזדמנויות לשתף עוד אנשים בסיפור. הרבה פעמים אני אתקל באותה תגובה שאני קוראת לה התגובה של חברה, שאומרת אנחנו מעדיפים לא לשמוע. עכשיו התגובה הזאת לימים אני אבין אותה כתגובה שבורחת מאחריות. כי אם לא הצלחנו אנחנו כחברה למנוע או להגן על מישהו מאיתנו, אז אנחנו מעדיפים לא לדעת את זה. המפגש עם זה, גם אם זה שנים אחר כך, הוא פחות נוח לנו. ועל כן אני מדברת קצת ואז אני משתתקת שוב, אני לפעמים מדברת עוד פעם ואז משתתקת שוב, עד השלב שבו אני מבינה שאני מאבדת את הזהות שלי. שיש בעצם שתי מירי בעולם. יש את מירי שקמה בבוקר, שמה על עצמה את הבגדים ויוצאת אל העולם החיצון, אל מקום העבודה, אל הגנים של הילדים וכו', ובעצם פוגשת שם את העולם עם, עם דמות מסוימת. אבל יש בפנים מירי אחרת, ואת המירי הזאת מכירים רק מירי ורון. וזה רגע שבו אני מקבלת החלטה שהדבר היחיד שאני יכולה לעשות זה בעצם לבוא ולומר אני צריכה עזרה. ולבקש עזרה זה רגע של אומץ. היכולת של בן אדם להיות פגיע בצורה מאוד כנה וגלויה מול אחרים, זה רגע של חשיפה אותנטית מאוד גדולה, זה רגע של אומץ מאוד גדול, כי בעצם ברגע הזה אתה עדיין לא יודע איך הסביבה תגיב, בטח ובטח אם כבר נתקלת בעבר בהתנגדות כזאת או אחרת. ובבקשת עזרה הזו, שהיא כבר לא הראשונה, אני מגיעה לפסיכולוגית שבעצם מלווה אותי, ואני עושה את התהליך שבו אני גם מתחילה להיחשף החוצה לעולם. ואני משתלבת במסגרת העבודה שלי גם כמנהלת של אנשים וגם במסגרות של ועדות. באחת הוועדות הייתה הוועדה למניעת הטרדות מיניות, ולאט לאט אני נחשפת ליותר ויותר סיפורים של נשים, ואני מגלה שבנות הדור שלי שותקות, שאנחנו הדור שלימים אנחנו נכנה אותו הדור שעוד לא היה לו את המיטו, ואנחנו מעדיפות לשתוק מסיבות שונות. אני נוהגת לומר ששתקתי גם כי פחדתי לטלטל את הספינה, בטח בתור ילדה מרצה, אז את לא עושה את זה, את לא רוצה לפגוע באף אחד, את רוצה שהשלמות הנפשית של האנשים שאת אוהבת תישמר. יש נשים ששותקות מסיבות אחרות, אבל בעיקר זה היה משהו של, אפשר לי לראות איזה מין קו מאחד, וקראתי לזה אפילו, בשלב מסוים אמרתי, אני עושה הקשבה תקופתית, כי נשים שמגיעות אליי מדברות איתי על כך שהם לא יכלו לדבר, גם אם הם רצו. ואני מחליטה לקחת את זה כפרויקט. אני ב-2009 אני כבר מחליטה לכתוב עבודת דוקטורט על הנושא, ויש לי הרבה מאוד עדויות של נשים שמשתפות אותי בפגיעה שלהם, ואני יוצאת לדרך עם שתי שאלות מחקר, ומאמינה שהנה תהיה כאן עבודה שאולי אפילו תאיר בצורה גלויה ותוכל להיות תהיה כאן פריצת דרך, בעיקר בעובדה שאנחנו דור שכאמור שתק, כי עד אותו רגע קידשו את השתיקה, והנה העבודה שלי אולי תיתן קול ובמה לנשים ששתקו. ב-2009 מיד היא מציאה של שתי מנחות נהדרות וניסוח של שאלת מחקר והכל. אמא שלי חולה בסרטן, ואני מבינה שאני לא יכולה להתמודד עם הדבר הזה, ואני שמה אני קוראת לזה התיקייה הירוקה והמחברות שהתמלאו בעדויות, אני שמה אותם בצד ואני אומרת יבוא יום ואני אעשה משהו. וב-2010 אני מקבלת תפקיד חדש, אני מתמנה להיות דיקן המשנה של הפקולטה למדעי החברה באוניברסיטה העברית, וזה תפקיד מאוד תובעני. אמא שלי עדיין איתנו עד 2012, ואני מסייעת גם שם, והחלום של עבודת הדוקטורט הולך ומתרחק. עד שאני מחליטה לפרוש לפרישה מוקדמת, ואני מחליטה לכתוב את הסיפור של אותן נשים ושל עוד נשים בספר, בפרוזה.
ואני פונה בקהילות שונות שאני חברה בהן, ואני קוראת לנשים שמבקשות, בנות הגיל שלי שמבקשות ומוכנות לשתף, להגיע אליי ולשתף אותי בפגיעה שלהם, בטראומה שלהם, באונס. ואני מקבלת 18 פניות, איתן 18 נשים שאני נפגשת איתן, 16 מתוך ה-18 אומרות לי שזו הפעם הראשונה שהן מדברות על הפגיעה שלהן, איש מבני ביתן או חברים או חברות איננו מודע לכך, והן גם אומרות לי, אנחנו גם לא נדבר על זה יותר מעולם. אנחנו הגענו לכאן, לפגישה איתך, אנחנו מפקידות בידייך את הסוד שלנו, ויותר אנחנו לא נדבר על זה. בשלב הזה אני מתחילה גם לקרוא הרבה מחקרים על המשמעות של שתיקה, של טראומה מושתקת, ועל המשמעות של לסחוב סוד. לסחוב סוד זה מסע כבד, זה מסע שמשפיע על הבריאות שלנו, לא רק הנפשית אלא גם הפיזית. ואני שמחה בעובדה שלפחות פעם אחת הן מדברות. כי ככל שאני קוראת יותר, אני באמת מבינה שאפילו אם פעם אחת אנחנו נספר את הסיפור הזה, יש בכך משהו טוב ומקל. כל הנשים מחזירות אותי לאותה, מה שאני הגדרתי, שתיקה תקופתית, כי אנחנו דור שקידשנו את השתיקה, סייג לחוכמה שתיקה, ושתיקה שווה זהב, ואנחנו לא מחפשים את הכביסה המלוכלכת בחוץ, ואנחנו דור שני לשתיקה, שורדי שואה שהגיעו לארץ העדיפו לא לשתף, כדי להגן על הילדים, אז בואו נגן על הילדים שלנו, בואו לא נשתף אותם במה שאמא עברה. ואני דווקא הייתי בגישה אחרת, אני שיתפתי את שלושת בניי, אני אחזור רגע כמה שנים אחורה, כשאנחנו נישאים, אני מחליטה שלי לא תהיינה בנות, אני באותה תקופה משוכנעת שאם אני אביא לעולם בנות אני לא אוכל להגן עליהן, אני לא אוכל לשמור עליהן, ויתרה מכך אני אעביר את מולקולות הפחד שלי בתוך מהלך ההיריון אל הילדה שאני אשא ברחמי, ואני מגיעה, אני תמיד אומרת שלמציל הנפש שלי, כי אחרי תקופה ארוכה שבה הרופא שמטפל בי בגלל איזה שהם עניינים אחרים שאינם קשורים לאונס, אבל מאיץ בי להיכנס להיריון, ואני בחורה מאוד צעירה, ואומר לי, את לא תיכנסי להיריון בעצם אם את לא תעשי את הטיפולים, ואני מחליטה שלא לעשות את הטיפולים האלה, וחברה לוקחת אותי לרופא בתל אביב, אנחנו נוסעים במיוחד, והאיש החביב הזה היה אז בערך בין גילי היום, 60 וקצת, ויושב מולי ואני מספרת לו, הנה הבדיקות שלי, והנה אני לא נכנס להיריון, ומאיצים בי, ואני לא רוצה, אני רק התחלתי את חיי, רק עכשיו ניסיתי, לפני זמן קצר, אני רוצה ללמוד באוניברסיטה, והוא מסתכל עליי והוא אומר לי, ומה את לא מספרת לי? ו... ואז אני אומרת לו, אני פורצת בבכי, וכאמור באותה תקופה לא דיברתי על האונס, ואני מספרת לו. והאיש החכם והנבון הזה מסתכל עליי ומבטיח לי הבטחה שבאותה עת, אם הייתי חושבת עוד 2 דקות, הייתי מבינה שאין לו שום דרך להבטיח לי את זה, אבל אני לוקחת אותה כמתנה ונאחזת בה בשתי ידיי, והוא מבטיח לי שאם תהיה לי בת, אז הוא יעשה לי הפלה. ואני חוזרת הביתה, ואני ממש כמעט פחות מחודשיים, אני נכנסת להיריון, ויש לי, כפי שאת יודעת רעיה, יש לי 3 בנים שיהיו בריאים, נהדרים ונפלאים. ואם אני חוזרת לנקודת הזמן קדימה יותר, אז באמת אני נהגתי בשיטה אחרת, אני האמנתי שהילדים שלי כן צריכים לדעת מה עברתי. הם לא חייבים לדעת את מידת האלימות, וכפי שגם כאן, אני לא משתפת במידת האלימות, אני אומרת, זה היה אונס אלים, אבל אני לא נכנסת לתיאורים הגרפיים של האונס אף פעם, אבל ישבתי ושיתפתי אותם, ואמרתי להם שבעיניי הם השגרירים שלי לעולם אחר, כי האחריות היא על כולנו, ואני מאמינה שאנחנו יכולים ליצור כאן התייחסות אחרת, גם אצל הנשים, אבל גם ובעיקר אצל הגברים. ולימים, ואני נוהגת לומר את זה בהרצאות שאני מדברת ומספרת על זה, לימים כותב לי הבן הגדול שלי, שהוא מודה לי על השיחה הזאת, כי באותו יום הוא הבין בשיחה הזאת, הוא הבין דבר אחד, כשהוא יוצא לפגישות עם נערות, מנקודת המבט שלו הוא יודע מי הוא, אבל הם יודעים את זה, וחובת ההוכחה שהוא גבר טוב היא עליו. והמשפט הזה שלו מאוד חיזק בי את העובדה שאני עשיתי נכון ושיתפתי אותם.
אז ב-2019 אני פורשת לפרישה מוקדמת ואני מחליטה לכתוב את הסיפור שלי ושל נשים אחרות בתוך ספר. הספר שלי נקרא גוף ראשון נוכחת, זה הספר הזה. ובספר הזה אני חושבת שבשש נשים איגדתי את הכל בקוף של מאות ואלפי נשים שבעצם לא העזו לדבר. ואחת הסיבות שכשקוראים את הספר, הוא ספר מאוד קריא, מאוד קל לקרוא אותו, הוא ספר פרוזה, הם שש נשים שנוסעות ביחד לשבוע ימים בכרתים, ושם בתוך מעגל של סיסטרהוד מאוד בטוח, מאוד עוטף, הן מדברות בפעם הראשונה על מה שקרה להן, הן מקבלות המון אומץ, הן מקבלות המון תקווה, הן יוצאות מכרתים עם ידיעה שהן חזקות הן יכולות לבוא בחמלה אל עצמם, ובעיקר, בעיקר עם המפתח לכל דבר בחיים שלנו, עם אהבה עצמית ואמונה בעצמנו. ובתוך השש נשים האלה מאוגדים ה-voice, הקול של מאות אלפי נשים, ועל כן גם אין להם דמות מאוד ברורה. לא, כשקוראים על אפרת, אז אולי אפשר לדעת בערך איך היא נראית, אבל על מנת שאני אוכל להעביר את מאות הקולות שאפרת מבטאת, לא נתתי להם סימנים מאוד ברורים, על מנת שכל אחת תבנה את הכל, את הדמות שלה. אז שש הנשים האלה בעצם מבטאות ושולחות את מה שאני קוראת במילים שלי, את האדוות של התקווה, את האדוות של הריפוי לעולם, ובעצם באמצעות כלים ואביזרים כמו ריח, כמו פרחים, כמו סדינים, כמו צלילים, אני מעבירה את העובדה שטראומה נשמרת אצל אישה, ומאוד חשוב לדבר אותה כדי שגם הסביבה תדע להחזיר, אם מחליטים לדבר אותה יותר מפעם אחת ולשתף בה, אז גם שהסביבה תדע להחזיר במקום אוהב וחומל. הרבה פעמים אני אומרת שאני למשל, ריח זה משהו שמאוד משמעותי אצלי, ויש ריחות שאני קשה לי, מעוררים בי את הטראומה חזרה. ונשים סוחבות בתוך הטראומה של עצמן גם את המשמעות של ריח או של מראה. ואם הסביבה מודעת לכך, אז הסביבה יכולה לעזור, הסביבה יכולה לתמוך, יכולה לצמצם את הממשק מול אותו כלי שמהווה טריגר. ומי כמונו היום, מאז ה7 באוקטובר, מודעים לצלילים, לקולות, לריחות ולדברים שמעוררים בנו טריגרים, ואם מישהו יודע את זה בסביבתי, אז הוא יכול לעזור לי ולהיות שם בשביל עצמי. הספר הזה מעבר לרצון שלי שיבטא ויהיה שם בשביל אחרים ואחרות בעיקר, אפשר לי לעשות קלוז'ר גם מול אבא ואמא שלי. אבא שלי נמצא שם בספר הזה, אמא שלי נמצאת שם בספר הזה, וגם אנשים טובים שעזרו לי בדרך, גם אם הם אינם בשמם האמיתי. הספר יצא לפני כשנה, במאי 24, ואחד הדברים שבאמת גורם לי להתעורר מדי בוקר עם חיוך ועם משמעות, זה העובדה שנשים מוצאות אותי בעקבות הספר, נשים קוראות את הספר, נשים פונות אליי, נשים מזמינות אותי לדבר בפורומים שונים, ולפעמים אפילו מבקשות ממני רק להיפגש איתם, ואני נפגשת עם כל מי שמבקשת להיפגש איתי. אני חושבת שאני מאמינה גדולה שיד מושטת והקשבה היא ההתחלה, ומהמקום שאני רוצה להעניק לאנשים את מה שלי לא היה בהתחלה, אז אני רואה את זה בתור שליחות מאוד גדולה בחיים שלי, ואני עושה את זה עם הרבה אהבה. בכל פעם שאני נפגשת עם נשים ואישה מספרת לי את הסיפור האישי שלה, יש לי איזה מין תמיד תחושה כזאת של עוד כוכב נולד בשמיים ומאיר, וכל אור מגדיל את האור שיש בעולם. וזאת התרומה הקטנה שלי לעולם, לעשות אותו טוב יותר.
אני אומרת שאנחנו לא נמגר את הרוע בעולם, אבל אנחנו יכולים להגדיל את האור. האונס הוא חלק ממני, הוא לא ייעלם, אבל הוא כבר לא מנהל אותי. ומהמקום הזה אני מושיטה יד לכל מי שרק רק מבקשת, באהבה גדולה. וואו, מירי, איזה סיפור שלשנייה אי אפשר היה לעצור אותך, זה פשוט מרתק. אבל עלו לי כמה דברים תוך כדי זה שדיברת. אחד, זה שדיברת על הסוד, וכמה הסוד הוא אנרגיה מאוד מאוד כבדה, ומספיק שבן אדם אחד נושא את הסוד הזה יחד איתך, כבר המשקל הזה מתחלק. אז אני חושבת שזה מסר מאוד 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 חשוב. ואני קצת חוזרת אחורה כשהתחלת לדבר, אז את אמרת שאת היית אחראית על השמחה בבית, ואני שמה לב מתוך ההיכרות שלי איתך שכל השמות שם הם שמות של שמחה, רון, רני ורונה, נכון? נכון, אז רון זה בעלך, ורונה ורני זה האחים שלך, נכון, וזה מעניין שהרבה שמחה, למרות שאת נולדת לתוך זמן של אובדן ושכול ותקופה לא פשוטה בכלל. והיה עוד משהו שכשאת דיברת על זה את אמרת אני לקחתי את התפקיד, וזה מרגיש לי המקום הזה שמתפקדים למרות שיש משהו שהוא לא פשוט שקורה בסביבה. גם כשהיה אונס באיזשהו מקום הצלחת לקחת את התפקיד, והזכות הגדולה זה להכיר את רון המאמן שלך, כן, נכון. שנתן לך גיבוי ונתן לך את הכוח ונתן לך את עזר לך למקום של הריפוי. אז בהחלט שיש לנו סביבה, מספיק אפילו בן אדם אחד שיודע לתמוך ולאהוב ולהאמין גם, כי לא האמינו לך שמה, והרבה פעמים אנשים לא מספרים כי לא מאמינים. נכון, והדבר נכון, האחרון, כשאת הזכרת את המילה אונס, אז אני שמעתי עונש, ואונס זה לא עונש. נכון. ויש מצב שהרבה פעמים אנשים לוקחים אשמה על עצמם כשמדובר בחוויה הטראומטית הזאת, שאולי הן צריכות להיות בעונש שמשהו לא בסדר היה שם. כי זה, לכאורה תלמידה בת 17 וחצי שרוצה ליהנות, שרוצה לבלות, רגע, למה מגיע לי העונש הזה? מה לא בסדר היה איתי? אז מבחינתי באמת הבאת את המסר שלך בצורה באמת נוגעת עד בפנים, מרתקת, ואני בטוחה שכולם ירוצו לקנות את הספר עכשיו. אז תודה רבה, וזה נכון תודה מאוד על מה שאת אומרת. הזכות באמת להביא את השליחות שלך לעולם. תודה. תודה רבה לכם, תודה רבה לך ראי היקרה, מורתי מזה כל כך הרבה שנים, ותודה על המיזם הנפלא הזה, וכן ירבו, והלוואי ונדע ימים מלאים באור וטוב. תודה.